השוואה לפחות למתקנים אחרים שאני ניסיתי בעבר, 3 יחידות או יחידה אחת לדונם שצריך לבוא פעם בשנה ולהחליף בקבוק, זה בעצם למעשה מבחינתי עבודה שעל 500 דונם מבצע בן אדם אחד. בן אדם אחד עושה את כל הפעילות הזאת בכוחות, אדם מבוגר מהקיבוץ לבד. למעשה זה כמעט לא השקעה מבחינתי, מבחינת העבודה הנדרשת. לכן זה כל כך משמעותי מבחינת הנוחות. יתרון מאוד מאוד גדול.